יכול לעבור. תן לי רק לסנדר איתם. האהבה אמונתי ואת יקרה יחי, את מפעימה אותי בעוצמה שאני יכול לה, אני יכול לישון בלעדיי. אני אתן לך לשיר, אם הוא הלך קרא לך אצלי, בשבילי שירו, אתה שם, אני לא שומע. בוא נצלם לכם לאייפון, נעשה סלפי. בשבילי אתה שם, תרימו ידיים. בואו נעשה לכם קצת שמח, מה אתם אומרים? רוצים לעשות קצת שמח? יש מצב רוח? מי זה?